איתמר, הגאון שלי, הנכד הכי הכי אהוב, המציא מכונת הנשמה כי בבתי החולים חסר. בבקשה, תראה לי איך היא עובדת. קודם כל, אני אסביר לכם איך עושים את זה, כדי שתוכלו לתת גם. לוקחים כפפת לטקס, כוס, עדיף כוס לשתייה חמה, עושים חור איפה שאתה רוצה שזה יהיה. אני עשיתי גם חור פה ואני מעדיף פה. קדימה, תנשים. וצריך גם כך. כן, תנשים. איזה גאון, איזה גאון, איזה גאון, אתה גאון, גאון. אתה פותר כל בעיה שהיא אקטואלית. כל הכבוד, מכונת הנשמה קלה ביותר, לא צריך לרכוש אותה בחול, יש מספיק כפפות ומספיק כוסות ומספיק קשיות בארץ. כל הכבוד לאיתמר!